כן, מה אכפת לך? היום בא איזה אחד, אומר לי, אני לא מבין. אתה נתת לרב פלוני אלמוני את כל החומר שלך. הוא תרגם את כל החומר שלך לפרסית. הוא עושה את הדרשות שלך מילה במילה בפרסית. ופעם אחת לא שמעתי אותו אומר משהו תודה לך. מה, הורג אותי, הוא אומר. הוא היה באותו חתונה שהוא ישב לידי הרב הזה וביקש ממני רשות להשתמש בחומר. הוא אומר לי, זה מורג אותי, אני חייב להגיד לו משהו. אז אני התחלתי לצחוק, אמרתי לו, אתה השתגעת? הוא עושה לנו טובה, הולך, תרגם את זה, מחזיר אחרים בפרסית. הם הרי לא מבינים אותי בעברית או באנגלית. אז עכשיו החומר שלי, הוא מזכה אותי. עוד 1,000 אנשים אולי יחזרו בתשובה בשנים הקרובות, בזכות זה שהלך וישב ותרגם את זה בפרסית. אז אני צריך לדאוג שהוא לא נתן לי תודה וכבוד. מה, למה התורה שלי? מה, אני הורדתי אותה מהר סיני. אני למדתי מההוא, שלמד מההוא, שלמד מההוא, וזה למד מני, וטוב מאוד. וככה זה צריך להיות. מה זה כל השטויות האלה, כל הזכויות שמורות, אסור להעתיק ולצלם, זה יראת שמיים, זה אוי להם יום הדין, לכל אלה שקוראים לעצמם רבנים גדולים. בן אדם שכותב ספר צריך לכתוב עליו מצווה להעתיק ולפרסם ולזכות את הציבור כמה שיותר. אני בסרט שלי תורה ומדע, תסתכלו בתודות. כתבתי לא רק שמותר להעתיק, מצווה להעתיק כמה שיותר. רק מה? לא למטרות ביזנס. אל תעשה ביזנס על התורה. אנחנו לא מוכרים את זה בכסף, נותנים את זה בחינם, אלפים כל חודש. אתה אל תהיה לי חכמולוג. כי אם תגיד לאנשים תנו כסף, חצי מהם לא ייתנו. אם אתה רוצה לזכות את הציבור, תעשה בחינם.